שעריך בדופקי יפתחה, ואם אטוב כשואל יד שלך לך תבוא. תפילתי בשבי מקום כבש, וישרון למנחה מאור עיני רצה, ושמור לבבי ותאוזן, וגם עין פקחה הרים אותי לך, עיני וליבי, ואם אשכה לפניך סלחה. וירא ויאמר מה נורא מקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. אשרי אדם שומע לי, לשקוד דלתותי יום יום, לשמור מזוזות פתחי. פיתחו לי שערי צדק, אבוא ומודיה, זה השער לאדוני. צדיקים יבואו בו, מה טוב אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה לך על קודשך ביראתך. מה ידידות משכנותיך, אדוני צבאות. נכספה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני. ליבי ובשרי ירננו אל אל חי, אדוני להושיעני ונגינותיי. ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני. אשרי יושב בביתך, עוד יהללוך סלח. שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש, שבתי בבית אדוני. כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני, ולבקר בחלום אני קראתיך. חיתנני אל הט אוזנך לי, שמע אמרתי. אחץ בניקיון כפיי, וסובבת מזבחך אדוני. להשמיע בקול תודה ולספר כל נפלאותיך. אדוני אהבתי מאוד ביתך, ומקום משכן כבודך. אל תאסוף עם חטאים נפשי, ועם אנשי דמים חיי, אשר בידיהם זימה, וימינם עליה שוחד. ואני בתומי אלך, פדני וכונני,